רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי. אחד אמר הרוב יסוד נביא, ואחד אמר הרוב מנהג נביא. אחד אמר הרוב יסוד נביא הוא תקנת נביאים אחרונים. כתוב ברש"י, יסוד נביאים הוא תקנת נביאים אחרונים חג היזכריה ומלאך, שהיו ממתקני תקנות ישראל ואנשי כנסת הגדול. מדובר פה שהתקנה היא, כך אומר רש"י, התקנה היא תקנה של מתקני תקנות בישראל, היינו אנשי כנסת הגדול, אבל אנשי כנסת הגדול לא היו 120 זקנים ובהם כמה נביאים. אז כאן מדובר דווקא על הנביאים שבהם. הם אלו שתקנו את זה, יסוד נביאים. לא היה שום מעמד מיוחד לנביאים בין אנשי כנסת הגדולו וכל מתקני תקנות. התקנות של אנשי כנסת הגדולו, אנשי כנסת הגדולה, תקנו להם בישראל ברכות ותפילות, קדושות והבדלות, כמו שכתוב בגמרא, ואין שום ציון מיוחד לנביאים שבהם. זה 120 זקנים ובהם כמה נביאים. אבל כאן כתוב שזה יסוד נביאים. זאת אומרת, יש כאן משהו שתקנו הנביאים בתור נביאים בדווקא. ורש"י אומר שהכוח זה היה שהם היו בכלל אנשי כנסת הגדולה מתקני תקנות. אבל התקנה הזאת היא, זו תקנה שונה מכל יתר התקנות של אנשי כנסת הגדולה. התקנה הזאת נתקנה על ידי הנביאים כנביאים, בתור נביאים הם תקנו את זה. יסוד נביאים. המן דאמר השני, ערבה יסוד נביאים, וחד אמר ערבה מנהג נביאים. מנהג נביאים, אומר על זה רש"י, הנהיגו את העם ולא תקנו להם. ונפקמינה דלא באיה ברכה. דלקה למימר וציוון, דאפילו בכלל לא תסור לטה. זה מנהג, במנהג דעת רש"י שאין גם לא תסור. בכל אופן המחלוקת היא אם זה יסוד, היינו תקנת נביאים או מנהג נביאים, אבל על כל פנים, היוצא מדברי שניהם, שמי שתיקן את זה, זה הנביאים, ומדובר פה על הנביאים האחרונים. הנביאים האחרונים. הנביאים האחרונים, חג היזכריה ומלאכי, הם אלו שתקנו את, את התקנה הזאת. או יסוד נביאים או מנהג נביאים. הנביאים האלה, היו נביאים אחרונים, אחריהם לא קם, לא היה עוד נביא. חג היזכריה ומלאכי הם היו הנביאים האחרונים. הגמרא אומרת, מי שמתו נביאים אחרונים, חג היזכריה ומלאכי, פסקה רוח הקודש מישראל. ועדיין היו משתמשים בבת קול. אבל נבואה כבר לא הייתה יותר. הם היו הנביאים האחרונים, חג היזכריה ומלאכי. עליהם אומר רש"י, שהם היו אלה שתקנו את אותה תקנה של ערבה. תקנה, או תקנה, היסוד, או מנהג. אבל הנביאים היו אלה, והנביאים האחרונים, הנביאים שאחריהם לא היו יותר נביאים, הם אלו שתקנו. לא, רבותינו, בין הראשונים לא גילו לנו, רק ברמזים, לא גילו לנו מה היה טעמם של הנביאים בדווקא לתקן את הדבר הזה. הנביאים ודווקא הנביאים האחרונים, הנביאים, אותם נביאים שעל ידם פסקה נבואה מישראל, הם אלו שתקנו או תקנו או הנהיגו את הדין של נטילת
הרבה, נטילת הרבה, חיבוט הרבה. אני נראה, נשתדל להבין. אני רוצה להכירי מדברי הגרא. בהדרת אליהו, פרשת וזאת הברכה. סדר הפסוקים, וזאת הברכה אשר ברך משה את בני ישראל, איש אלוקים, את בני ישראל לפני מותו. השם מסיני בא וזרח מסעיר למו. הופיע מהר פרן ועתה מריבבות קודש, מימינו אש דת למו. וההמשך, יש שם פסוק שלם, אף חובב עמים, כל קדושיו בידיך, והם תוקו לרגליך, יישא מדברותיך. זה פסוק שהוא לא לגמרי מבואר, הפשט הפשוט, לא מבואר לגמרי. במה זה המשך? בתורה ציווה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב. אף חובב עמים כל קדושם בידיך. אני אקריא פה את לשון הגרא באדרת אליהו, באופן שני, ובזאת הברכה. הוא אומר פירוש אחד קודם, והוא מוסיף ועוד. כמו שכתוב בישעיהו, וצמחו בבן חציר כערבים על יבלי מים. וצמחו בבן חציר כערבים על יבלי מים. הפסוק. פסוק מתחיל, כי אצוק מים על צמא ונוזלים על יבשה, אצוק רוחי על זרעיך וברכתי על צאצאיך, וצמחו בבן חציר כערבים על יבלי מים. זה יאמר להשם אני, וזה יקרא בשם יעקב, וזה יכתוב ידו להשם, ובשם ישראל יחנה. אלו הפסוקים, אומר הגרא. והם דלת כיתות, כמו שמצינו ארבעה מינים בלולב, אחד טעם וריח, היינו האתרוג, אחד טעם בלא ריח, זה בעלי תורה ולא בעלי מצוות, ריח ולא טעם, בעלי מצוות ולא בעלי תורה, לא טעם ולא ריח, לא זה ולא זה. וכולם אגודים זה בזה, טעם וריח, הם התלמידי חכמים העוסקים בתורה ובעלי מצוות גם כן, וטעם בלא ריח, תורה בלא מצוות. כמו שאמרו האומר, אין לי אלא תורה, אין לו אלא תורה. ריח ולא טעם הם בעלי מצוות. לא טעם ולא ריח, בלא תורה ובלא מצוות, רק שאין פורשים מדרכי הציבור. ואף על פי כן כולם אחודים זה בזה, לבד אתרוג, שהוא פרוש מן העולם. אך אף על פי כן, בשעת נטילה, צריך לחברם יחד. וזה שכתוב, זה יאמר להשם אני, הוא בעלי תורה ומצוות. הוא יאמר להשם אני. וזה יקרא בשם יעקב, הם הלומדים בלא מצוות. והיינו שלומד לשם יעקב, כמו שכתוב, תורה ציווה לנו, משה, מורשה, קהילת יעקב, שכך קיבל מאבותיו. וזה יכתוב ידו לשם, הם בעלי מצוות שעושים בידיהם, ולא תורה. ולכך כתיב בשניהם לשם, שהם עושים לשם. ובשם ישראל יחנה, ובלא תורה ובלא מצוות, רק שמכנה את עצמו בשם ישראל. ואף על פי כן יש לו שכר. וכמו שכתוב, כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. ולכן כולם אחודים זה בזה. וזהו וצמחו בבן חציר כערבים על יבלי מים.
אף שהם ערבים, והם ערבי נחל, בלא טעם ובלא ריח, יצמחו על יבלי מים, כמו שכתוב, והיה כעץ שתול על מים, ועל יובל ישלח שורשיו, וזהו על יבלי מים, וכך הם אחודים זה בזה. וזה שכתוב, אף חובב עמים הם אדומים לערבות, כל קדושיו בידיך הם אדומים לאתרוג, והם תוקו לרגליך הם אדומים להדס, שיש לו ריח ואין לו טעם, זאת אומרת, בעל מצוות ולא בעל תורה. יישא מדברותיך הם אדומים ללולב, שיש לו טעם ואין לו. יישא מדברותיך זה נקרא שהוא מתעסק בדבריו, בדברי תורה. אז הוא מחלק את זה, את האף חובב עמים הוא מחלק לארבעה, ארבעה מיני מקבלי תורה. ארבעה כיתות, אדומים לאחד מארבעת המינים, כמו שכתוב כאן. המילה הראשונה, הקט הראשונה, זה אף חובב עמים, כל קדושיו בידיך. כתוב כאן שיש קבלת תורה מיוחדת. אף, זה מוסיף. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אף חובב עמים, כל קדושיו בידיך. והם תוקו לרגליך, יישא מדברותיך. זאת אומרת, ארבעת הכיתות האלה, הם כולם מצטרפים לקבלת התורה. וזה בנוסף לעצם קבלת התורה. קבלת התורה עצמה זה מורשה קהילת יעקב. אבל אף בנוסף, חובב עמים, אלו הם אדומים לערבה. כך, אלו דברי הגר. וזה שאמר אף חובב עמים הם אדומים לערבות. ערבות זה נקרא בלי טעם ובלי ריח. לא זה ולא זה. היינו לא עוסקים בתורה ולא בעלי מצוות. עליהם נאמר רק ובשם ישראל יחנה. זאת אומרת, הם לא לגמרי פורשים מן הציבור. הם נמצאים בתוך כלל הציבור של ישראל. כך כתוב. זהו, אלה הם ארבעת המינים שבא, ארבעת המינים שאנחנו נוטלים בסוכות. הלשון במסילת ישרים, במידת הפרישות, פרק י' ג'. פרישות, הוא מעריך לבאר בתחילת פרק י' ג', החלק הראשון. הוא מעריך לבאר את עניין הפרישות, כמה שזה חשוב, כמה שזה נחוץ, כמה שזה הכרחי, וכמה שמסוכן אם לא עושים את זה. ואם תשאל ותאמר, אם כן איפה, שזה דבר מצטרך ומוכרח, למה לא גזרו עליו החכמים כמו שגזרו על הסייגות ותקנות שגזרו? למה לא גזרו על זה? למה חכמים לא גזרו? למה חכמים לא גזרו לאסור את זה? אם הדברים האלה הם דברים רעים, דברים לא טובים, כמו שהוא מעריך לבאר. הנה התשובה מבוארת ופשוטה. כי לא גזרו חכמים גזירה, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. ואין רוב הציבור יכולים להיות חסידים, אבל די להם שיהיו צדיקים. החסרידים אשר בעם, החפצים לזכות לקרבתו יתברך, ולזכות בזכותם לכל שאר ההמון הנתלה בהם, להם מגיע לקיים משנת חסידים, אשר לא יכלו לקיים האחרים. הם סדרי הפרישות האלה, כי בזה בחר השם. שכיוון שאי אפשר לאומה שתהיה כולה שווה במעלה אחת, כי יש בעם מדרגות מדרגות, איש לפי שכלו, הנה לפחות יחידי סגולה יימצאו, אשר יכינו את עצמה מחנה גמורה, ועל ידי המוכנים יזכו גם הבלתי מוכנים אל אהבתו יתברך והשראת שכינתו. וכעניין שדרשו זיכרונם לברכה בארבעה מינים שבלולב, יבואו אלה ויחפרו על אלה. יש דבר שנלמד ממצוות ארבעת המינים, וזה חידוש. יש
זה יסוד. זה יסוד, זה יסוד שהוא צריך באור. יבואו אלה ויחברו על אלה. אם הם מתחברים ביחד, אם הם אגודים כגדרי איגוד, כמו שצריכים. אף פי של ההלכה אולם לא צריך אגד, אבל מצווה לאגוד. אם הם אגודים כדין אגודה, אז יש כאן חידוש. אז הם נידונים יחד, ויבואו אלה ויחפרו על אלה. והדבר הזה התחדש במצוות ארבעת המינים. פה זה התחדש, פה זה נתגלה. כעניין שאמרו בארבעת המינים. יבואו אלה ויחפרו על אלה. האתרוג, האתרוג מחפר גם על הערבות. יסוד הדבר צריך לאור, וגם למה הדבר הזה נתגלה דווקא במצווה הזאת, פה זה נתגלה, והעניין מצטרף למצוות ארבעת המינים. על ארבעת המינים כתוב בראיה מהמנה, פרשת אמור. ארבעת המינים הם דיוק נע דה אדם, כך כתוב שם. ארבעת המינים הם דיוק נעדי אדם. וכאן, כן, כאן מתגלה צורת אדם. וכשמתגלה צורת אדם, אז הצורה הזאת היא הצורה שהיא כוללת את כלל ישראל. משהו מעין. צורתו של יעקב חקוקה בכיסא הכבוד. כיסא הכבוד זה המקום שעליו כתוב, ועל הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. על אותו כיסא הכבוד חקוקה דמותו של יעקב. גם זאת, גם זאת, זאת דמות שהיא צלם אלוקים שלם. ועל הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. זה דיוק נע דה אדם. הדיוק נע שמתגלה, כמו שידוע, חזר הרי אומרים, הדיוקנה שמתגלה בארבעת המינים זה קומה, שדרה, עיניים, שפתיים ולב. האתרוג לב, עיניים הדס, שפתיים ערבה. וככה זה דיוקנה דאדם. הדיוקנה הזאת היא כוללת צורת אדם, היא כוללת צורת אדם באופן שכולם נידונים כאחד. מה נתחדש? אנחנו לא מכירים גדר כזה. מה פירוש המילים יבואו אלו ויחפרו עליהם? במה הם מחפרים עליהם? לכפרה צריך או קורבן, או תשובה, או ייסורים מחפרים. יום הכיפורים מחפר. מה זה יבואו אלה? לאן הם יבואו? יבואו אלה ויחפרו על אלה. לאן יבואו? מה יבואו? איך יבואו אלה ויחפרו על אלה? איזה גדר כפרה יש? בכל אופן, על כל פנים, זה דבר שנתחדש פה. נתחדש פה בארבעת המינים. נקריא לשון. שום חזל, מדרש. על הפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון. כתוב במדרש רבה, פרי עץ הוד הורה לישראל. מה אתרוג יש בו טעם ויש בו ריח? שוב, אותו דבר. כך ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם תורה ויש בהם מעשים טובים. הלאה, כן. וערבי נחל אלו ישראל, מה הערבה הזו? אין בה טעם ואין בה ריח. כך הם ישראל, יש בהם בני אדם
שאין בהם לא תורה ולא מעשים טובים. ומה הקדוש ברוך הוא עושה להם? לאבדם אי אפשר. אלא, אומר הקדוש ברוך הוא, יוקשרו כולם אגודה אחת, והם מחברים אלו על אלו. ואם עשיתם כך, אותה שעה אני מתעלה. הדר הוא דכתיב, הבונה בשמיים מעלותיו. ואי מתי הוא מתעלה? כשהם עשויים אגודה אחת, שנאמר, ואגודתו על ארץ יסדה. זה פסוק אחד. הרי שהוא הבונה בשמיים מעלותיו, ואגודתו על ארץ יסדה. לפיכך, משה מזהיר לישראל, ולקחתם לכם ביום הראשון. זאת המצווה שנצטווינו. ולקחתם לכם ביום הראשון, זה כדי לקיים את היבור אלו ולחפרו עליהם. בזה אנחנו מצווים. ולקחתם לכם ביום הראשון, היינו, תוציאו לפועל את היבור אלו ויחפרו עליהם. השורש של סוכות, כמו שמתבאר, הדברים ידועים קצת. כמו שמתבאר בדברי הגר"א בפירוש של השירים, השורש של סוכות זה שבתתוו בתשרי, אחרי שמשה רבינו חזר ביום הכיפורים ביוד בתשרי, משה רבינו חזר עם הלוחות השניים, והוא ציווה על מלאכת המשכן. והסדר היה שלקח לכלל ישראל 4 ימים עד שגמרו להביא את הנדבה ועד שסידרו והעמידו את כל מה שכלל ישראל התנדב והתחילו להתעסק במלאכת המשכן בתתוו בניסן. ואז, כך אומר הגר"א בפירוש של השיר, ואז חזרו העננים, ענני הכבוד, שהסתלקו עם חטא העגל. בזמן שחטאנו בעגל, נסתלקו העננים. זה כתוב, עד שיפוח היום ונסו הצללים. חופן, חטא העגל. סילק מעלינו את ענני הכבוד. אותם ענני הכבוד שיצאו מרעמסי סוכות. המשמעות בדברי חז"ל שמסוכות, מסוכות עד הר סיני, היו עננים. העננים באו בסוכות, ככה גם כתוב בספורנו וככה, משמע גם בדברי חז"ל. מרעמסי סוכות לא היו עננים, אבל מסוכות התחילו. סוכות כנגד ענני כבוד, ושם הלכו עם כלל ישראל אותם ענני כבוד. העננים האלה הסתלקו עם חטא העגל, והם חזרו בזמן שהתחילו להתעסק במלאכת המשכן. חזרו, העננים חזרו. אני אקריא את דברי הגר"א. גם באדרת אליהו, אדרת אליהו וכי תישא. ויאמר, הנה אנוכי כורת ברית. זה מדובר על הברית של 13 מידות. הנה אנוכי כורת ברית נגד כל עמך, אעשה נפלאות, אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. כך כתוב, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה השם, כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. זה פסוק, קראנו את זה לפני כמה ימים. אומר על זה הגויים, רוצה לומר, הנה אנוכי כורת ברית והוא קיום ההבטחה אשר לא תופר, כי בכל הדברים החטא מונע, מה שאין כן בקיום הברית. קיום ברית לא מופר אף פעם, הוא לא נמנע על ידי חטא. וזה שכתוב, נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ.
מה הם הנפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, והוא שריית הענן על המשכן, והכבוד שורע להם לאין כל, והולך לפניהם לאין כל. כמו שכתוב, אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם. עד שתמהו כל האומות עליהם ואמרו, מי זאת עולה מן המדבר כתמרות השם? וכמו שכתוב בסוף פקודי, כבוד השם מלא את המשכן. כי ענן השם על המשכן. ואף שהלך הענן לפניהם ביציאתו ממצרים, כך הוא מקשה על עצמו. הרי היה ענן גם קודם. לא היה אלא לשעתו עד הים, וגם לא היה לעיני כל ישראל רק לפני הנביאים שבהם. מה שאין כן כאן. הברית, אחרי קריטת הברית של 13 מידות, הברית שהבטיחה, הברית שנחרטה על נגד כל עמך אעשה נפלאות, אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. הרמב"ן כבר מקשה, לא נשמע שנעשו נפלאות שלא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. לא נעשו ניסים נוספים שלא היו אף פעם. מה קרה? איפה זה התקיים? איפה התקיים שנעשו נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים? הרמב"ן, מה שהרמב"ן עונה קצת סתום, כאן, בדברי הגר"א הדברים מתפרשים. קודם זה לא היה אלא לשעתו עד הים, וגם לא לעיני כל ישראל, רק לפני הנביאים שבהם. את הענן יכלו לראות רק הנביאים. מה שאין כן כאן, זה לעין כל. וזה שכתוב לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. וזהו הפלא הגדול, וכמו שאמרו האומות עליהם, אין אלו אלא אלוקות. וכמו שאמר משה, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. ונפלינו לשון פלא. זה נקרא נפלאות, אשר אלו הם הנפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. וכן, וכן השיב לו, הבורא יתברך שמו, נגד כל עמך אעשה, כמו שכתוב לעיני כל בית ישראל, אשר לא נבראו, וזהו ונפלינו, והיה הולך לפניהם במסעיהם וחונה בחנייתם. והכל היה על פי משה שאמר, קומה השם, שובה השם. וזה שכתוב, וראה כל העם, כן, אשר אתה בקרבו את מעשה השם, כי נורא הוא אשר אני עושה עמך, שהכל בשבילך וברצונך. וזה הגדולה והטובה אשר אין אחריה, ולא הייתה כזאת, שנאמר אשר עין בעין יראה אתה השם. ועל זה אנחנו מצפים, כי עין בעין יראו ושוב השם ציון. עד כאן דברי הגר"א. כך כתוב. זאת אומרת, הדבר הזה, הריצוי הזה, זה היה הריצוי, שכמו שמתבאר מדברי הגר"א ובשיר השירים, אז על היסוד הזה נוסד המועד של סוכס. המועד של סוכות הוא בגלל זה ועל הבסיס הזה. המועד של סוכות נוסד על חזרת העננים. וחזרת העננים לא הייתה דומה לאותם עננים שהיו מלכתחילה, שיצאו איתם ממצרים, מסוכות. העננים כשהם חזרו, אז הם חזרו באופן אחר, הם חזרו באופן שהדבר הזה נראה לעיני כל בית ישראל. לעיני כולם, כולם. אף על פי שקודם העננים האלו עצמם נראו רק לנביאים. וכאן הדבר נפתח שיראו את זה כל ישראל כולם. זה קרה בגלל שהתחילו להתעסק במלאכת המשכן. משמע, חלות שם ציבור בכלל ישראל. זה דבר שיסודו במקדש. במקדש אנחנו ציבור.
במקדש מקריבים קורבנות ציבור, במקדש אנחנו ציבור. חלות של ציבור על כלל ישראל זה דבר שחל נתגלה כשהתחילו להתעסק בנדבת המשכן. נדבת המשכן זה ציבור, השקלים הם ציבור, קורבנות ציבור באים משקלים, השקלים יוצרים ציבור. כלל ישראל נהיה ציבור על ידי המשכן, על ידי המקדש, על ידי השקלים, על ידי מלאכת המשכן. הדברים האלה, זה עושה את כלל ישראל לציבור. הדבר הזה הוא רק בכוח המקדש. שאנחנו מבקשים יהיה רצון מלפניך בתפילת מוסף שתרחם עלינו ועל מקדשך ורחמך הרבים, ותבנהו מהרה ותגדל כבודו, וקרב פזורנו מבין הגויים ונפוצותינו כנס מירק את הארץ. זאת אומרת, תחזיר לנו את השם ציבור שנלקח מאיתנו על ידי הגלות. הגלות ביטלה את השם ציבור. המערב מבאר את מה שכתוב בגמרא בברכות בדף ח', מזכיר את זה תמיד. הגמרא אומרת בברכות בדף ח', כתוב בגמרא, העוסק בתורה או בגמילות חסדים הוא מתפלל עם הציבור. זה הגרסה שלנו, הגרסה של הריף והראש, לא כי בעיקר מביא את זה שם בגיליון השס. הגרסה של הריף והראש הוא מצוי בבית הכנסת. מעלה אני עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין האומות. כך כתוב, פדעני לי ולבניי מבין האומות. הפדיון מבין האומות זה נקרא, כשאנחנו בין האומות אנחנו פזורנו. אנחנו פזורה, אנחנו. קבץ נפוצותינו וקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. קרב פזורנו לבין הגויים. זה פיזור. אנחנו לא מחוברים, אנחנו לא ציבור. פיזור. מי שנמצא בבית הכנסת ומי שמתפלל עם הציבור יוצר שם ציבור. כשבית המקדש קיים אנחנו תמיד ציבור. כשמקריבים בבוקר קורבן תמיד, עד שגומרים את ההקרבה, את הקטרת האימורים. אז כלל ישראל מקריב קורבן, הציבור מקריב קורבן, הציבור מקריב קורבן. ותמיד של בין הארבעים, זה במשך כל הלילה, אנחנו ציבור בלי הפסד. אנחנו כל הזמן ציבור. כשאין עבודה, כשאין בית המקדש, אז אנחנו מפוזרים. אין מה שיחפר אותנו. אין מה שעושה אותנו לציבור. לשם כך צריך להתפלל עם הציבור, או להיות בבית הכנסת. שמה נקראים ציבור. שם נקראים ציבור. וכשאנחנו נעשים ציבור, זה הפדיון מבין האומות. בין האומות אנחנו מפוזרים. כשאנחנו נעשים ציבור, אנחנו ממילא לא בגלות. הציבור לא גלה אף פעם. הציבור כציבור לא גלה. אין ציבור עני. אין ציבור מתים, כתוב בגמרא. וגם אין ציבור גולה. הגלות היא ביטול הציבור. הגלות היא הפיזור. הפקעת השם ציבור. אבל הציבור כציבור לא גולה. כשיש ציבור, על הציבור לא חלה הגלות.
זה נקרא כאילו בדעני לי ולבניי מבין האומות. הדבר המחודש הזה שהתחדש בכלל ישראל, בתתווה ובתשרי, התחדש בכלל ישראל, המציאות הזאת שנקרא ציבור, המציאות הזאת שנקרא ציבור היא זאת שהביאה את החידוש של יבואו אלו ויחפרו על אלו. יש קומה, יש צורת אדם, יש מציאות כזאת שנקראת הציבור של כלל ישראל. הציבור של כלל ישראל. הגמרא אומרת, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית. תענית ציבור, כוונה. אין תענית ציבור, צריך לצרף אליה גם את החוטים שבכלל ישראל. כל תענית שאין בה מפושעי ישראל היא לא תענית אמיתית. הסימן שהגמרא נותן, כמו שידוע, חל בנה, ואיכה רע, ולא מנעה הכתוב אלא בתוך סמני הכתוב. חל בנה ריחה רע, מוכרחים לצרף אותה. צריכים לצרף גם את החל בנה. כשהחל בנה מצטרפת לקטורת, אז הריח הטוב, הריח הטוב יוצא גם מהחל בנה. הריח הטוב של הקטורת, חל בנה מצטרפת כדי להוציא את הריח הטוב של הקטורת, והוא יוצא גם מהחל בנה. לכן, מפורש בגמרא, כמו שידוע, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית. שוב, תענית ציבור. תענית ציבור צריכה חל בנה. כתורת זה קשר. פירוש המילה כתורת זה קשר. הקשר, הקשר מחייב לכלול בתוך הקשר גם דברים שהם נראים שהם לא שייכים לקשר. לא רק לא, פחות מלא שייכים, סותרים את הקשר הזה. התענית מחייבת את פושעי ישראל, והכתורת מחייבת לצרף את החל בנה. המושג יבואו אלו ויחפרו על אלו, זה הכוונה, זה שם חדש של צורת אדם. השם הזה חל על הציבור כציבור, על היחד. הציבור כציבור חל עליו שם, זה ציבור של כלל ישראל. הציבור תמיד קיים. הציבור תמיד קיים. הציבור תמיד עשיר. והציבור אף פעם לא גולה. הפירוש של יבואו אלו ויחפרו על אלו, כן, פירוש. באופן הפשוט, יבואו אלו ויחפרו על אלו, זה הכוונה. הכתורת כולה היא מחפרת על החל בנה. היא ממש מחפרת על החל בנה. החל בנה עצמה הופכת להיות אחד מסמני הכתורת. אותם פושעי ישראל שמצטרפים לתענית ציבור, הפורש מן הציבור, הלשון, הפורש מן הציבור, הלשון כמו שכתוב ברמב״ם בפרק ג' בהלכות תשובה, הפורש מן הציבור שאינו שמח לשמחתם ואינו מתענה לתעניתם. תענית שיש בה מפושעי ישראל, זה נקרא אותם פושעי ישראל שהם לא פרשו מן הציבור. כמו שהגר"א אמר, בשם ישראל יחנה. הוא לא פורש מהציבור, הוא שמח בשמחתם, הוא מתענה בתעניתם. אני מתכוון לא פורש מהציבור, כן, אני לא, כן, לא לטעות, חליל. לא פורש מהציבור, זה הכוונה מה שנקרא ציבור בכלל ישראל. קשר רשעים אינו מן המניין, עליהם לא מדברים. זה לא ציבור. אבל מדובר על ציבור שהם לא פורשים מן הציבור של כלל ישראל. שמחים בשמחתם, שמחה אמיתית, מתענים בתעניתם,
מצטרפים לתעניות ציבור. אבל הם נקראים פושעי ישראל. הם לא עוסקים בתורה וגם לא בעלי מצוות. לא מדקדקים. אבל הם שייכים לציבור של כלל ישראל. הציבור מביא לעולם את המציאות הזאת שנקראת יבואו אלו ויחפרו עליהם. יבואו אלו ויחפרו עליהם. אלו מחפרים על אלו. בזמן שאלו ואלו נעשים מציאות אחת. הדבר הזה התחדש בסוכות. המציאות הזאת התחדשה בסוכות. באותו סוכות, אחרי אותו יום הכיפורים, בורא העולם נתן את הלוחות השניים למשה רבינו. וכעבור, ביום החמישי, אותו יום הכיפורים, חזרו העננים והם חזרו באופן אחר. וכאן היה הגילוי הראשון של יבואו אלו ויחפרו על אלו. כמו שזה אלו הן הן דברי הגר"א. הגילוי הראשון של יבואו אלו ויחפרו על אלו היה בזה שאותם עננים שעד למצב הזה היו נראים רק לנביאים. אף אחד לא ראה אותם. שאר העם לא ראו אותם בכלל. העננים לא נראו, רק הנביאים ראו אותם. אותם עננים היו לעיני כל ישראל, וכולם ראו אותם, גם האומות. כולם יכלו לראות אותם. אותם עננים. זה ציור. זה הציור הראשון של יבואו אלו ויחפרו על אלו. יבואו אלו ויחפרו על אלו, זה נקרא הצורה הראשונה שהאתרוג עושה גם את הערבות לאתרוג. האתרוג המצורף, האגודה אחת של ארבעת המינים. אותה אגודה אחת של ארבעת המינים היא מעלה את את אלה שאין להם לא טעם ולא ריח. היא מעלה אותם גם. מעלה אותם, יבואו אלו ויחפרו על אלו. אני לעצמי מפרש תמיד מה שכתוב במסילת ישרים שקראנו. אנחנו אומרים בתפילה, אומרים את זה 3 פעמים ביום, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם לעולם, ולא נבוש כי בך בטחת. ככה, פשוטם של דברים, זה מאוד לא מובן, משונה. אנחנו מתפללים שאנחנו נהיה בוטחים. צריך להתפלל באופן מפורש. למה צריך להזכיר את אלה שהם בוטחים בשמך באמת? ולהוסיף ושים חלקנו עמהם לעולם. מה הכוונה? שגם אנחנו נהיה בוטחים בשמך באמת. אז צריך להתפלל על זה. תן בליבנו להיות בוטחים בשמך באמת. הבוטחים בשמך באמת, זה מה שכתוב ברמב"ם. כל מי שנשאו ליבו ויבדילו מדעו. להיבדל משאר העם. הרמב״ם בסוף הלכות שמיטה ויובל כידוע. להיבדל משאר העם. לעמוד לפני השם בשרתו, והוא פורק מעל צברו את עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם. אז כתוב כידוע לשון הרמב״ם. הרי זה נתקדש קודש קודשי. וכביכול בורא העולם יספיק לו כדי צרכיו, ייתן לו את כל צרכיו, כמו שהוא מספק ללוי. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל אחד ואחד, כתוב ברמב"ם, מכל באי עולם.
שהבדילו נשאו ליבו והבדילו מדעו להיבדל משאר העם. הבוטחים בשמך באמת הם אלו שהם נבדלים משאר העם, ואי אפשר לכל העם שיהיו חסידים. זה לא ייתכן. די להם שיהיו צדיקים, אבל הבוטחים בשמך באמת אלו נבדלו משאר העם. אנחנו רק מבקשים שנהיה איתם באגודה אחת ושים חלקנו עמהם לעולם, ואז גם אנחנו לא נבוש כי בך בטח. זאת אומרת, אותה מעלה של ביטחון תחול גם עליהם, היא תהיה גם שלנו. יבואו אלו ויחפרו עלינו, כמו שמפורש במסילת ישרים, מפורש. אותם המוכנים, אנשי המעלה שמוכנים למעלות, בזכותם גם אלה שאינם מוכנים התחברו לאותם מעלות. כמו שכתוב, כמו שקראנו דברי חז"ל במדרש, לקח נאמר, לקחתם לכם ביום הראשון. ולקחתם לכם ביום הראשון. מה שקרה ביום הראשון זה החידוש. החידוש שנתחדש. המציאות שנקראת יבואו אלו ויחפרו עלינו. אותו שם ציבור של יבואו אלו ויחפרו על אלו, לקח, כן, לקח נאמר, ולקחתם לכם ביום הראשון. כאן צריך קצת, הדברים צריכים לעורר אותנו קצת לאסון הגדול, האסון הגדול. על זה אנחנו מבקשים תמיד, קבץ נידחינו, קרב פזורינו. אנחנו לא ציבור, אנחנו לא ציבור. צריכים לעשות מעשים מיוחדים כדי להיקרא ציבור. צריכים להצטרף יחד, צריכים להתפלל יחד. כשבית המקדש קיים אנחנו ציבור בעצם. אנחנו ציבור יומם בלילה, בלי הפסק. אנחנו ציבור. תמיד קרבים קורבנות, תמיד. תמיד קורבנות, אנחנו תמיד נקראים ציבור, כי תמיד קרבים הקורבנות שאנחנו מביאים בתור ציבור. עצם זה שבית המקדש עומד, זה מעשה ציבור. זה מנדבת ציבור, זה מעבודת ציבור. וזה דבר שהוא, זה דבר שהוא שייך לציבור, וזה מה שיוצר את הציבור. הסוד של עיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים. כל ישראל נכנסים בשער אחד. כשיש בפועל, כשהציבור מגיע, עולים לרגל, הציבור מגיע, כל כלל ישראל כולו נעשים חברים. כולם. כולם נעשים חברים. ברגל כולם חברים.
כי אז בפועל כולם ציבור, ואז יבואו אלו ויחפו עליהם. אנחנו רואים בנוסח של ברכת החודש, מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות לחירות. אז הנוסח שאנחנו אומרים, הוא יגאל אותנו בקרוב ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל. מתכוונים להגיד, יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, אז יהיו חברים, כל ישראל יהיו חברים כמו ברגל. יקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. אז כולם יהיו חברים. כמו שברגל כל ישראל חברים, כולם יש להם דיני חבר. כך שלא ברגל, אז החברים פורשים מאלה שהם אינם חברים. אינם חברים זה הכוונה, אלה שלא קיבלו עליהם דברי חברות בפני שלושה חברים. הם לא קיבלו עליהם את להיות חברים. אבל ברגל כולם חברים. זה עוד ציור של יבואו אלו ויחפו עליהם. תורת ציבור עושה את כולם, נותנת להם את המעלות שמצד עצמם אין להם שום שייכות אל המעלות האלה. לקח נאמר ולקחתם לכם. זה ולקחתם לכם. לקחתם לכם ביום הראשון. לקח נאמר. ולקחתם לכם ביום הראשון, צריכים לקחת את ארבעת המינים ולגלות, בדבר הזה עצמו, לגלות את התורת ציבור שזכינו לה ביום הזה. זה מה שזכינו ביום הראשון. זה זכר לאותו יום ראשון שבו התחילה מלאכת המשכן וכולם הביאו נדבה, וכלל ישראל נהיה ציבור. יש מצווה, חג הסוכות, יש מצווה, השם יזכה אותה, שנוכל לקיים את המצווה בשנה הבאה. מצוות עשה להקהיל את כל ישראל, אנשים, נשים וטף, בכל מוצאי שמיטה, שיעלו לרגל ולקרות באוזניהם מן התורה פרשיות שהן מזרזות אותם במצוות ומחזקות ידיהם בדת האמת. שנאמר מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. בבוא כל ישראל, הקהל את העם האנושים והאנושים והטף וגירך אשר משעריך. אפילו חכמים גדולים, שיודעים כל התורה כולה, חייבים לשמוע בכוונה גדולה יתרה. ומי שאינו יכול לשמוע, מכוון ליבו לקריאה זו, שלא קבעה כתוב, אלא לחזק דת האמת, ויראה עצמו כאילו אתה נצטווה בה, ומפי הגבורה שומעה, שהמלך שליח הוא להשמיע דברי הקהל. זאת אומרת, זה כאילו חוזר על מתן תורה. וחייבים לשמוע את זה, חייבים לשמוע את זה. כאילו אתה נצטווה ומפי הגבורה שומע. צריכים לשמוע את זה כמו ששומעים את זה, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. הוא צריך לשמוע את זה כמו ששמעו כלל ישראל את אנוכי ולא יהיה לך. ומפי הגבורה שומע. זה המקום היחידי שכתוב מפי הגבורה שמענו.
אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שם. והרמב״ם מעתיק את הלשון. כאילו אתה מצטווה בה ומפי הגבורה שם. כתוב, ידוע, הגמרא בתחילת חגיגה, כתוב בגמרא. אנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע. תף למה בא, כתוב בגמרא. הגמרא בקשה, תף למה בא. התירוץ שכתוב בגמרא, כדי ליתן שכר לנביאיהם. והתירוץ פשוט לא מובן. למה מגיע שכר לנביאיהם? אם התף למה בא, איפה נתינת התף? תף למה בא? כדי ליתן שכר למביאיהם. למה מגיע שכר למביאיהם? על דבר שהוא למה בא? לא כתוב. למה מגיע שכר למביאיהם? כאן כתוב שוב, דברים שאנחנו, אחרי שלמדנו שיש מציאות, מציאות כזאת, שאנחנו יכולים להצטרף לדרגה שאין לנו, מצד עצמנו, אין לנו שום חיבור אליה. הערבה לעולם לא תהיה את רוב. לערבה לעולם לא יהיה לא טעם ולא ריח. והיא מקבלת את מעלת הטעם ואת מעלת הריח כשהיא מצורפת לה את רוב. מביאיהם חייבים ללמד אותם, חייבים לשתול בהם, לקבוע בהם את התורה. ליתן שכר למביאיהם, משום שמי שמביא להקהל, לשמוע דברי תורה, אז התינוקות האלה, הטף, נמצאים במתן תורה. איך זה משפיע? אני לא יודע. אני לא יודע. אבל במקום הזה מקבלים תורה, וכולם נמצאים ביחד. כן. אז מגיע למביאיהם שכר, משום שמביאיהם חייבים ללמד אותם. את הטף הם חייבים ללמד. הם חייבים לתת להם תורה. המעשה הזה זה נקרא מעשה של נתינת תורה להם. יש כאן מסירה של תורה, לאותו טף. אין שאלה למה בא. למה בא פושע ישראל לתענית ציבור? למה בא? למה לא מגרשים אותו? הגמרא אומרת שאם נגרש אותו, אז את כולם צריכים לגרש, כי זאת לא תענית ציבור. כל תענית שאין בא מפושע ישראל אינה תענית. ככה. כל הדינים האלה הם דינים בסוכות. אלה דינים בסוכות. דינים בארבעת המינים. הדין שנתחדש, נתחדש. בחזרת העננים, כמו שכתוב. זה היסוד של המועד של סוכות. חזרת העננים באופן יותר מעלה, באופן יותר ממה שהיה מקודם. שגם פשוטי עם, גם הם ראו כמו הנביאים. גם הם ראו את העננים כמו הנביאים. זה דבר פשוט, שכשהם רואים את העננים כמו הנביאים, אז כבר צריך, אז גם שאר האומות צריכים לראות את זה. הדבר הזה צריך להיות משותף לכולם. זה כבר ממילא יוצא, זה כבר לא ייתכן. פשוטי עם, כשהם רואים, ממילא כולם צריכים לראות. הנביאים מובדלים משאר העם. ברור. הגויים בעצמו מזכיר, גם האתרוג לחוד הקהל. לחוד הקהל. אבל בזמן הנטילה הוא מתחבר לכל המינים. הוא פועל עליהם, משפיע עליהם.
מצרף אותם אליו, והם נעשים, מתחברים למעלתו. כשהנבואה נגמרה, אין יותר נבואה, כביכול. מתקיים בו, כביכול. בורא העולם יכתיב על עצמו. מי כמוך? מי כמוך באלים? מי כמוך באלמים? שומע חרפתו ושותה. אין לנו. דיבורו יתברך, לא נמצא איתנו. אין לנו. בגמרא כתוב, הלשון שכתוב בגמרא, זה במעשה של הלל הזקן ובני לתירא, תחילת פרק, אילו דברים. כתוב שם בגמרא לא ידעו אם פסח היה פתאום ספק אם פסח דוחה שבת. נהיה ספק אם פסח דוחה שבת. לא ברור למה, בכל אופן, נהיה ספק. ובני בתרא לא ידעו להכריע בדבר. בני בתרא היו נשיאים והיו גדולי ישראל, והם לא ידעו להכריע בדבר. אז הלל הבבלי, הלל שעלה מבבל, שימש את שני גדולי הדור, שמעיה ואבטליון, הוא פשט להם את הספק ואמר להם שפסח דוחה שבת. כיוון שלא ידעו את זה, כך כתוב שם בפורש. כיוון שלא ידעו את זה, אז לא התכוננו. לא התכוננו. כך היו מתכוננים והיו מביאים את הסכין מקודם. כך מכיוון שהדבר הזה היה בספק עדיין וזה לא הוכרע, אז לא הביאו את הסכינים. אז נהייתה שאלה איך יביאו את הסכינים לבית המקדש. הסכינים אלה מכשירים שלא דוחים שם. ואסור לטלטל. דנים. למה אסור לטלטל? ירושלים היא בעצם רשות הירחית. הכל. זה נידון. אמר להם הלל, הנח להם לישראל. אם אינם נביאים, בני נביאים. אפשר לסמוך עליהם. כלל ישראל יודע מה לעשות. כלל ישראל. כלל ישראל יסתדר. הוא ימצא עצה. למה הוא מסתדר? כי הם בני נביאים. נביאים הם לא. נכון, אין יותר נבואה. אבל בני נביאים, יש לנו. הם בני נביאים. זאת אומרת, הם שייכים לנבואה. הנביאים האחרונים, זה לא כתוב בגמרא, בגמרא כתוב יסוד נביאים או תקנת נביאים. רש"י מוסיף, אין לזה מקור ברור בדברי הגמרא, אבל רש"י מוסיף שמי שתיקן את זה היו הנביאים האחרונים. זה רש"י מוסיף. בגמרא עצמה זה לא כתוב. רש"י מוסיף שזה היה הנביאים אחרי שנביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. אחרי זה, אז או יסוד נביאים או מנהג נביאים, אבל הנביאים תקנו את זה. זה דבר פשוט, זה
זה דבר ברור, זה דבר מובן, מובן לכל מתבונן. זה מובן מאוד. הנביאים, הם ידעו שהנבואה נגמרת. הם ידעו שהם נביאים אחרונים. אין יותר נבואה. לא תהיה יותר נבואה. עד ביאת הגואל. עד... הנבואה נגמרה. היא, זאת אומרת, נגמרת. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות כדי שישאר, אף על פי שאינם נביאים, בני נביאים? מה צריך? איזה תיקון צריך להגיד? אני רוצה להקריא לשון של... אני רוצה להקריא לשון מפרקי החלות, יש כאן עניין. פרקי החלות, אני... כאן, העתקה. אני קורא מספר הכללים של, של רבינו, בעל הלשם. לשם שבור והחלמה. ספר הכללי, כלל ב' ענף ג'. אז כאן מעריך בהערה, בשאלה. לכאורה יש לי תמוע, אני אקריא כמה קטעים. לכאורה יש לי תמוע. על התפעלות הניסים הללו, מחנניה, מישאל ועזריה וכבשן האש, מדניאל ברוב העריות, אפילו מאברהם אבינו ואור כשדים. הלא מצינו בכמה צדיקים אחרונים הרבה מהם שעשו כן מדעתם ולא שלט בהם האש. כמו, כמו שאמרו בכתובות סמך זין, ידוע הגמרא, במרוקווה ואשתו שנכנסו לתנור מדעתם, וכן ברב זיירה, בבא מציע בפה, סוף עמוד א', היה בודק את עצמו בנורה. רב זיירה היה בודק את עצמו כל 30 יום הוא היה נכנס לתוך תנור אש ובודק אם האש שולטת בו או לא. אז מה ההתפעלות הגדולה מחנניה, מישאל ועזריה או מאברהם אבינו בכבשן האש? אמנם דע, הוא מוסיף עוד כמה, אמנם דע כי העניין הזה הוא באמת מנפלאות תמים דעים ומדרכי הנהגתו הנעלמה הנעלם מעיני כל חי. עם כל זה היה מנפלאות תמים דעים בהנהגתו הנעלמה אשר כך עלה במחשבה לפניו להתגלות בשפעת אור קודשו ולמסור הכוחות והמפתחות של כל סדרי בראשית ורזי עולם רק לדורות האחרונים אשר מבית שני והלאה. רק להם ניתנה החמדה הגנוזה הזאת לשלוט בכל מעשה בראשית. וזכו לזה עד סוף הזמן של כל מייסדי התורה שבעל פה. והוא מעתיק כאן מספר ממדרש שנקרא פרקי החלות של רבי שמואל כהן גדול. פרקים חף זין, חף חת, חף תת. אמרו שם, אומר רבי שמואל, כך אמר רב עקיבא משום רבי אליעזר הגדול, לא קיבלו עליהם אבותינו לשום אבן על אבן בהיכל השם. מדובר פה על בניין בית שני. לא קיבלו עליהם אבותינו לשום אבן על אבן בהיכל השם, עד שכפו לשון. עד שכפו למלכו של עולם ולכל משרתיו, ונזקק להם וגילה להם סודה של תורה. הם לא הסכימו לבנות בית שני. את בית שני לא הסכימו לבנות. הביאור הוא פשוט, כן. לא בונים בית בלי נבואה.
מה זאת אומרת לבנות בית מקדש בלי נבואה? בית שמבית קודשי הקודשים לא יוצאת נבואה ואין בי שם גילוי של תורה. מה זה? זה בית. זה בית. הם לא קיבלו עליהם לבנות את הבית, בשום פנים לא. רק עד שבורא העולם הבטיח להם שהוא יגלה להם מה שהוא מעולם לא גילה, מה שלדורות הראשונים לא נתגלה. כאן נמצא הסוד של חכם עדיף מנביא. אף על פי שנתלה נבואה מן הנביאים, מן החכמים לא נתלה. כמו שכתוב בלשון הרמב״ם, ידוע, ברבת רב דף י"ב, שיודעים האמת ברוח הקודש ובקליפה. אבל הם לא קיבלו עליהם אבותינו, הם לא הסכימו לשום אבן על אבן בהיכל השם. לא הסכימו להתחיל לבנות. אנחנו לא נבנה בית בלי נבואה. וכביכול בורא העולם התפשר איתם על נבואה של גילוי רזי עולם. רזי עולם. שלנביאים זה לא נתגלה. בהמשך. בתי גנזיי ובתי אוצרותיי. כאן זה כביכול, זה אומר בורא העולם לאלה שבנו את בית שני. להם גנוז מימות עולם ומימי בראשית להם מתוקן. ולא עלתה ליבי לתנו לכל הדורות אשר מימות משה ועד עכשיו. לדור זה היה שמור להשתמש בו עד סוף כל הדורות. ועל זה נאמר גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. יש כאן הערה נפלאה. באמת הערה נפלאה. לא שמתי לב לזה עד היום. הנבואה הזאת זאת נבואה של חגי. הנבואה מתחילה כך. אני מקריא, התחלת הנבואה. בשביעי ב-21 לחודש, היה דבר השם ביד חגי הנביא לאמור. זאת נבואה שניתנה וכתוב, כתוב בנבואה שהיא ניתנה בהושענא רבה. היא ניתנה בהושענא רבה. זאת נבואה שנאמרה בהושענא רבה. אמור נא אל זרובבל בן שלתי אל פחת יהודה ויהושע בן יהוצדק. מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו? אומר רש"י, את הבית הראשון. ומה אתם רואים אותו עתה? הלא כמוהו כעין בעיניכם. זה גם בית. זה שום דבר. אין פה גילוי שכינה. זה לא בית. ואתה חזק זרובבל נאום השם, וחזק יהושע בן יהוצדק הכהן גדול, וחזק כל עם הארץ נאום השם. ואסור כי אני איתכם, נאום השם צבאות. כי כה אמר השם צבאות, עוד אחת מעט היא, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת החרבה. וירעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר השם. לי הכסף ולי הזהב, נאום השם, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. זאת נבואה שנאמרה בהושענא רבה. הנבואה הזאת נאמרה בהושענא רבה. חגי, כמו שרש"י אומר, חגי, זכריה ומלאכי, הם היו שלושת הנביאים שאו שהם יסדו, היינו תקנו, או שהם הנהיגו. את הדין שנתחדש, מה שנקרא נטילת הרבה או חיבוט הרבה, שניהם. הדין הזה, הדין הרבה של הושענא רבה.
הכוונה. אנחנו לוקחים את הערבה מתוך ארבעת המינים. מדובר פה, כל ברדעת מבין שמדברים פה על הדורות שיורדים. הנביאים תקנו תקנה לדורות בלי נבואה. כי יגיע הזמן ויהיו דורות בלי נבואה, אז כלל ישראל יהיה ערבה. כלל ישראל יהיה ערבה. ירידת הדורות, זה הרי דבר קבוע. אחרי שהערבה קיבלה את הכוח, את הערבה נהייתה ביחד, באיגוד, ביחד. אחרי שחל עליה יבואו אלו ויחפרו על אלו. אז החידוש שחידשו אותם נביאים, שנכון, כן, נכון, הדור הבא אינם נביאים, אבל בני נביאים. גם בהם יש משהו של נבואה. הם בני נביאים. אינם, אם אינם נביאים, נכון, הם אינם נביאים. אבל הם כן, הם נשאר משהו, הם בני נביאים. בני נביאים. כל אחד מבין, אחרי שנתחדש, אחרי שנתחדש בחג הסוכות, אחרי שנתחדש העניין הזה של יבואו אלו ויחפרו על אלו, אז כל בר דעת מבין שיש מקום לעוד חתימה. החתימה של יום כיפור זאת חתימה על כל אחד ואחד לפי מה שהוא. אבל אין שם שום חשבון של יבואו אלו ויחפרו עלינו. זה לא היה עדיין. זה התחדש בסוכות. זה דבר שהתחדש בסוכות. איך, איך מצטרפים למה שנקרא יבואו אלו ויחפרו עלינו? יבואו אלו ויחפרו עלינו. לזה אפשר להצטרף רק על ידי שבשם ישראל יכנה. כמו שכתוב, כמו שקראנו בדברי אבות. בשם ישראל יחנה, בשם ישראל יחנה זה הכוונה, הוא לא פורש מהציבור האמיתי של כלל ישראל. הציבור האמיתי של כלל ישראל, אני מתכוון, הוא לא פורש מהתורת ציבור של, מהציבור של כלל ישראל, שמי יוצאי מצרים ועד היום, הציבור האמיתי של כלל ישראל. אלה אלה שלא חל עליהם שם ציבור. כמובן, לאו בהכי עסקינה. אבל אלה שכן חל עליהם שם ציבור, כל מי שמצטרף למינימום של גדר ציבור של כלל ישראל, שמח בשמחתם, מתענה בתעניתם, צר לו בצרתם, טוב לו בטובתם. מדובר פה הטובה האמיתית, הטובה האמיתית של כלל ישראל. חל עליו יבואו אלו ויחפרו עליו. נפלא להתבונן במה שהנביאים תקנו, שהערבה כשהיא לבד, הערבה כשהיא לבד גם היא, אף פי שאינם נביאים, אתרוגים כבר אין, אתרוגים כבר אין,
אף על פי שאינם נביאים, בני נביאים. אבל הדבר הזה חל, הדבר הזה, זה קיים רק, רק למי שבאמת מצטרף. שוב, מצטרף הכוונה, מצטרף למינימום של ציבור. הוא חלק מאותו כלל ישראל שיצא ממצרים, שעמד בהר סיני. שקיבל תורה. כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. מספיק. הגויים הרי מביא את כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. הגויים בעצמו הרי מביא. כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, היינו, חל עליו מה שכתוב בפסוק, ובשם ישראל יכנה. התקנה הנפלאה שתקנו הנביאים, הנביאים, אותם נביאים אחרונים, אותם נביאים שהם כביכול סוף דיבורו יתברך בעולם הזה. הדיבור האחרון, הדיבור האחרון, האחרון האחרון שבורא העולם השאיר לנו זה הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם פן אבו והיכיתי את כל הארץ חרב. וכשקוראים, כשקוראים את ההפטרה הזאת אז צריך להוסיף שוב את הפסוק הקודם הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. אלה הם המילים האחרונות שבורא העולם דיבר בעולם הזה. מאז ואילך, מי כמוך באים, מי? הוא לא מדבר איתו. הוא הפסיק לדבר, מאז. אין יותר נביא, אין יותר נבואה. אין. אבל יש בני נביאים. הפירוש של בני נביאים זה לפחות. הם שייכים לזה. הם שייכים לזה. הם מצפים לזה. בעומק ליבם הם מצפים לזה. הם מחכים שהדבר הזה יחזור. הם מחכים לשמוע, לשמוע נבואה, לשמוע גילוי מלמעלה. היום שאנחנו מסיימים לקחת את ארבעת המינים, שזה היבואו אלה ויחפרו על אלה הראשון, המקורי, יבואו אלה ויחפרו על אלה. כשמסיימים, אז יש מנהג נביאים, מנהג נביאים, שאנחנו נוטלים את הערבה לבד. נוטלים את הערבה לבד, זה הכוונה. יש נבואה גם בערבה לבד. הנבואה שיש בערבה לבד, זה אף על פי שאינם נביאים, אבל בכל זאת, בני נביאים. בני נביאים. וצמחו בבין חציר, בבין חציר, כערבים על נבלי מים. זה יאמר להשם אני, וזה יקרא בשם יעקב, וזה יכתוב ידו להשם, ובשם ישראל יכנה. זה מה שנשאר, כערבים, כן, הסכמנו,
קראנו, הגויים. מפרש את אותם ערבים על גבלי מים, זה שזה הערבות, ערבי נח. ערבי נח. הנבואה שניתנה בראשן הרבה, והנביא מציין, הכתוב, זה פסוק, מציינים שזה ניתן בראשן הרבה, בכף א' לחודש השביעי. הנבואה שנאמרה בראשן הרבה, זאת נבואה שנאמרה לחגי, שהתקין את הראשן הרבה שלה, עם היא. הנבואה הזאת גילתה שגדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. מאז בית שני ואילך, עד הדור האחרון, עד הדור האחרון, יש אפשרות, כביכול בורא העולם פתח אפשרויות, פתח, למי שרוצה, למי שחפץ, יכול להתחבר למעלות שפעם לא היה, לא היינו יכולים להעלות על הדעת להתחבר. אבותינו לא הסכימו לשים אבן על אבן באחר השם, לא הסכימו לבנות את בית שני, עד שכביכול בורא העולם בעצמו ירד כיסא הכבוד, כתוב, שם כתוב פרקי החלות של רבי ישמעאל במדרש, כתוב שכיסא הכבוד נסתלסל, הכוונה היא כנראה נשתלשל וירד, והגיע לבין האולם ולמזבח, וכולם ראו ונפלו על פניהם, וכתוב שם שמי שישב על הכיסא אמר להם, קומו ותשבו ללמוד, קומו אל תשתחוו, תלכו ללמוד. שם בבית שני נפתחה התורה שבעל פה. נפתחה התורה שבעל פה, והיא נפתחה לכל מי שרוצה, כל מי שרוצה להשיג, כל מי שבאמת רוצה, כל מי שבאמת רוצה. הנח להם לישראל, אף על פי שאינם נביאים, בני נביאים. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה גם אנחנו למשהו מאותה הערה. ההערה הזאת הייתה מכוונת גם אלינו, לכל הדורות השפלים, לכל הדורות הנמוכים יותר, לכל הדורות שיורדים והולכים ואין להם יותר, הם לא יותר מערבה, לא יותר מערבה. גם הערבה לעצמה, גם היא ניתן, היא נושאת בתוכה את כל מה ש... את כל היבואו אלו ויחפרו על אלו של כל הדורות הראשונים, אותם דורות, אותם דורות. אותם דורות שהנביאים היו, אז הם השאירו לנו. בערבה לבד כבר מונח מה שאנחנו הכנסנו. בני נביאים. יעזור לנו, שנזכה באמת, נזכה גם אנחנו לאותה הערה, משהו מאותה הערה. בעזרת השם, תהיה שנת גאולה וישועה, במהרה בימינו, אמן.